עד כה בשיעור הזה אנחנו הצגנו את שני הנושאים המרכזיים של מחלקות אבסטרקטיות ושל אינטרפייסים, ועכשיו אני רוצה לתת קצת דוגמאות לראות איך הדברים האלה נראים בג'אווה, ונראים בג'אווה בעולם האמיתי. אז אינטרפייסים למשל הם מאוד מאוד נפוצים בג'אווה. דוגמה קלאסית היא חבילת ה-collections של ג'אווה, שהיא בעצם חבילת מבנה הנתונים של ג'אווה, אנחנו נכיר אותה בקרוב מאוד בקורס הזה, ושם יש הרבה מאוד אינטרפייסים שימושיים. למשל, יש אינטרפייס שנקרא collection, שזה איזשהו data structure כללי, איזשהו מבנה נתונים כללי. יש לו כל מיני מתודות שהוא מגדיר, כמו למשל add ו-remove ו-size, מה גודל המבנה נתונים. ויש גם אינטרפייסים יותר ספציפיים מ-collection, כמו למשל list, שיורש מהאינטרפייס collection, שזה list לאיזשהו אינטרפייס שנותן, מייצג מבנה נתונים שיש בו מיקום על ידי אינדקס, ולכן יש שם מתודות כמו get ו-set, get על ב-index ו-set ב-index, וזה רק דוגמה, זה רק דוגמאות מאוד ספציפיות, ויש הרבה מאוד אינטרפייסים שימושיים בג'אווה. אז ה-collections האלה שדיברתי עליהם, כאמור, אנחנו נדבר עליהם בהרחבה בהמשך, אבל יש איזה עניין טיפה מבלבל שלכאורה אפשר לטעון ש-collection או שרשימה זה משהו שהוא אולי יותר מתאים למחלקה. כלומר, רשימה מקושרת, בהחלט אפשר לטעון שהיא סוג של רשימה, או שהיא סוג של אוסף איברים. מצד שני, אינטרפייסים של ה-collection הרבה פעמים מדברים יותר על מה ולא על איך. כלומר, יש את האינטרפייס list, יש הרבה מאוד דרכים לממש רשימה, יש רשימה מקושרת, רשימה מבוססת מערך וכולי. לכל האינטרפייסים האלה יש את אותו ה-API, ולכן מצאו המתכננים של ג'אווה שיותר הגיוני להגדיר את ה-collections האלה בתור אינטרפייסים. כאמור, אנחנו נדבר על זה מאוד מהרחבה בהמשך. עכשיו, כשמדברים על מחלקות אבסטרקטיות, קצת בגלל שאמרתי לכם שיש פחות העדפה לירושה וספציפית למחלקות אבסטרקטיות בג'אווה מאשר לאינטרפייסים, יש פחות דוגמאות שעולות, דוגמאות טבעיות שעולות על פני השטח. אבל דוגמה אחת טובה זה המחלקה Number שכבר ראינו בשיעור הקודם, ואז אנחנו לא ידענו מה זה אבסטרקט, אבל למעשה Number זה היא מחלקה אבסטרקטית. זו מחלקה שמייצגת איזשהו מספר כללי, יש לה כל מיני מתודות שימושיות כמו int value ו-float value, זה בעצם אומר לייצג את המספר בפורמט של אינטג'ר, בפורמט של מספר שלם, ו-float number זה לייצג אותו במספר עשרוני, ויש כל מיני מחלקות שיורשות מ-number כמו אינטג'ר ו-double. עכשיו אני רוצה לחזור לאיזושהי חצי דוגמה שבערך ראינו בשיעור שעבר, ולהסתכל עליה בצורה קצת אחרת. אז בואו נסתכל על המחלקות, מחלקה דאבל והמחלקה אינטג'ר והמחלקה סטרינג. דאבל ואינטג'ר מממשים את נאמבר יורשים מנאמבר ומממשים את קומפרבל וקלונבל, וסטרינג מממש את קומפרבל. עכשיו אפשר להגדיר כל מיני API'ים שעובדים עם רשימות של אינטרפייסים. למשל, בבל סורט, איזשהו אלגוריתם מקבל מערך של comparables, של איברים, והוא ממיין את האיברים האלה. clone n times, מתודה שמקבלת איבר clonable ומספר n, ומחזירה מערך של ה-clonables האלה. אז למשל, איך זה הדבר הזה ייראה? אפשר להגדיר שלושה סוגים של מערכים, comparable array 1, comparable array 2 ו-comparable array 3. אחד יהיה בעצם מערך של דאבלים, השני מערך של סטרינגים, והשלישי מערך של אינטג'רים. לכולם אפשר להתייחס בתור מערך של קומפרבל, כי כל אחד מהמחלקות האלה מממש את קומפרבל, ואז המתודה בבל סורט יכולה לעבוד עם כל אחד משלושת המערכים האלה, כי כולם מבחינתה קומפרבל, בגלל שבבל סורט משתמש בתכונות של קומפרבל, ספציפית בתכונה של קומפר בין שני אובייקטים, אז לא ממש אכפת לו מה הסוג שמאחורי הקלעים, כל מה שאכפת לו שהסוג הזה מממש את קומפרבל.